אתה מישה, אתה יודע שאני אוהב אותך, אבל עם כל הכבוד, שהפרה אנשים יהיה להם נכון. שזה נכון ונכון. יש פה קרח. מקשיבים לו. כמעט. עכשיו אני מבטיח את הסיכום היפה שלך ללמוד עד אחרי המופע. יאללה, מוכנים? מתחילים מהתחלה, הכל טעות כמו בשיטת השייטת. קדימה.
לבד מה... מהכניסה שלנו. למה? אוקיי, 1, 2, 1, 2.